היי כולם, אני יולי, ברוכים באים לעוד סרטון בערוץ שלי. אני לא מאמינה שאני יושבת פה, אני רק אגיד לכם שאני נחתתי היום בלילה מפראג. אתם כנראה תראו את הסרטון הזה אחרי כל הבלוגים של פראג, ולפי הכותרת אתם רואים, זה הולך להיות עול קניות מפראג. אני בכלל לא חשבתי שעומד להיות סרטון כזה, זה בטח כשיש לי רשימת סרטונים של הסרטונים שאני עומדת לצלם, ואין לי סרטון כזה, כי פשוט לא חשבתי שאני עומדת לקנות כל כך הרבה, וטעיתי. כי אני לא ידעתי כמה שפראג זולה, אני לא הבנתי, אמרו לי פראג זולה, לא הבנתי כמה שהיא זולה. הייתי 8 ימים בפראג עם הילד. כל מי שלא רואה את הבלוגים, אני מצטערת אם הולכת לראות. כי רואים שם את הכל, גם כאילו את כל מה שקניתי, לא הראיתי ממש כאילו זה, זה באמת בסרטון הזה אני אתמקד בלהראות לכם כל מה שקניתי. וקניתי המון, בוא נגיד שהגעתי ל-11 קילו של קניות. לא חשבתי שזה אפשרי, אבל יש פה כמות בגדים ענקית, וזה לא סתם בגדים, כאילו יש פה המון פריימר גם, אבל יש פה המון זרה ו-H&M, H&M קניתי מלא. אז באמת עשיתי פה קנייה לכל השנה, אני לא בן אדם שכאילו, אני אוהבת מאוד לקנות ביד שנייה, אז אני גם קניתי פה מיד שנייה, פה רשתות מאוד גדולות, במחירים כל כך זולים, באמת חצי מהארץ, כאילו מחירים של סיילים בארץ, ברגיל, לבגדים של קולקציות חדשות, שזה היה פשוט מטורף, אני פשוט הייתי ככה, ובא לי לבכות, כי אני עדיין כאילו, אני כאילו התעוררתי לפני שעתיים מהטיסה. אבל אני חייבת לציין את הסרטון הזה כבר, אני רוצה ללבוש את הדברים, אז הדבר ראשון שאני צריכה לעשות זה להראות לכם, לפני שאני מתחילה לחלק פה מתנות ולסדר את הדברים במקום. אני הולכת להראות לכם כל מה שקניתי בפראג, ואני עצוב לי רצח שחזרתי, היה לי הכי כיף בעולם, באמת, היה לי כל כך כיף. אז זהו, אני לא ממש יודעת איך להתחיל, אני פשוט אראה לכם, חילקתי את זה פה לפי עמדות, אני רק אראה לכם. וואי, זה נראה הרבה יותר במצלמה, כאילו זה לא נראה הרבה יותר, אבל זה נראה גרוע במצלמה. אז אני פשוט אראה לכם לפי עמדות, נראה לי. ואז יש מלא מלא שטויות, פשוט כמות מטורפת של שטויות. שטויות שימושיות, כן? כאילו... אז קיצר, אני מתרגשת ברמות, כל כך מרוצה מכל מה שקניתי, זה הקנייה הכי טובה שהייתה לי בחיים. רק אציין שאני מצוננת, הצטננתי בפראג, אז הקול שלי קצת לא איתנו, אבל אני אעשה מאמצים בשבילכם. נראה לי אני אתחיל בלהראות לכם את כל המכנסיים שקניתי. אז המכנס הראשון שיש לנו פה, זה בעצם ג'ינס כזה, שהוא כאילו דגמח, ככה הוא נראה. הוא כזה מתרחב למטה, באמת אהבתי אותו ברמות וחיפשתי כזה המון זמן, מזרה. והוא עלה לי 700 קרונות, זה נשמע מלא, אבל תחלקו את זה ב7.5, משהו כמו 92 שקל. למכנס של זרה, זרה בארץ, מי שקונה בזרה, מכנסיים 200 פלוס לפחות. והוא יושב באמת פצצה, כמובן הכל ביחס לארץ, כן? אבל מושלם, חיפשתי כזה מלא זמן, אז אני שמחה ברמות שמצאתי. טייט שהוא מפריימרק, אני לא מראה לכם לפי חנויות, אני פשוט מראה לפי כאילו חלקים של סגנון בגדים. אז זה טייט מפריימרק, שפשוט ראיתי אותו והוא ממש ממש חמוד, ויש פה כזה גם סמל מאחורה, שאהבתי. חמוד, האמת שרק עכשיו שמתי לב לזה, אבל הוא חמוד. והוא ישב ממש יפה, הוא היה נוח רצח. וזה עלה 235 קרונות, סביבות ה-30 שקל. דבר הבא, זה עוד ג'ינס, שגם מזרה, כן, קניתי שני ג'ינסים מזרה, אז זה ג'ינס כזה שחיפשתי מלא זמן, כי לעמית חברה שלי יש כזה מברשקה, ולא מצאתי אותו, אז לקחתי דומה ממש, שמלא זמן כבר רציתי כזה, הוא גבוה מאוד, והוא גם, הוא מתרחב ממש, האמת שהוא די ארוך לי, אני צריכה לגזור אותו ברגליים, אבל אין לי בעיה, אני אעשה את זה. הוא פשוט יפה, הוא פשוט יושב מהמם, הוא קצת גדול עליי בוויסט. והוא עלה 800 קרונות, שזה בסביבות ה-105 שקלים. זה פשוט מטורף, כאילו זה ג'ינס איכותי, כאילו באמת יפה, יפה ברמות. והרבה זמן כבר רציתי לקנות כאילו ג'ינסים חדשים. אז עכשיו לבית ספר, אני לא יודעת שחוזרים מחר. חוזרים מחר לבית ספר. בא לי למות. זה כל כך זול, אני לא רוצה להסתכל, לא נכנסת לחנויות בישראל יותר, לא נכנסת, לא קונה בישראל. לא רוצה לתמוך בזה. דבר הבא, יש לנו פה חצאית ג'ינס, שזה מיד שנייה. אז הנה שילבתי פה, אם קניתי בפסט פשן, קניתי גם יד שנייה. היא ענקית עליי האמת, אבל פשוט ממש אהבתי אותה. היא נמוכה כזאת ויש לה את זה. אני יכולה לשים אותה היום חגורה, או שאני פשוט אקח אותה לצייר בתופרת, כי יש עוד פה עוד כמה מכנסיים שאני צריכה לצייר. באורך היא ממש טובה, פשוט היא באמת נופלת ממני ברמות. עכשיו, תנחשו את המחיר. 40 קרונות. 40 קרונות זה 5 שקלים לחצי ג'ינס. 5 שקלים. דבר הבא, יש לנו פה טרנינג, שזה יותר פיג'מתי, זה גם מפריימרק, שישנתי איתו כבר האמת בשניים מהלילות. אוי, למה תקוע פה? אופס, לא משנה. טרנינג ממש חמוד, מה כתוב פה? ניו ג'רסי, 19, והוא באמת חמוד, הוא ספציפית לא מתרחב, אבל ממש אהבתי אותו, הוא כזה בגי והוא ממש ממש נעים מבפנים, אני כן רואה את עצמי שם אותו לבית ספר בחורף,
שכנראה ימים שפשוט לא יהיה לי כוח להחליף ונשען עם זה, ואז אני פשוט אלך ככה לבית ספר, וזה יראה סטייל. אז הוא ממש יפה, ואהבתי אותו, לקחתי במידה שמאל, האמת שזה נראה גדול, אבל המידות שלהם יחסית גדולות בפיימארק, משום מה. 35 שקל, אני לא אומרת בקרונות, אני לא זוכרת בדיוק בקרונות. ג'ינס סבא, כן יש עוד שניים. ג'ינס מברשקה, גם, כאילו פשוט... הכל זה ג'ינסים שהם לא פושטים, הם בין ג'ינסים שיחזיקו לי להמון זמן. אימא לא, הוא פשוט מושלם. רציתי כזה ג'ינס נמוך לבן מלא זמן גם, וראיתי אותו והייתי כזה וואו, הוא גם מתרחב, הוא מזכיר לי ברץ כזה. תראו את זה, זה כל כך יפה, אני כל כך מאוהבת בזה, והוא נמוך. פה אשכרה יושב עליי טוב, כי יש לי גם כזה מותן יחסית צרה יחסית לרגליים שלי, אז תמיד כאילו ג'ינסים גדולים לי במותן ברמות, והוא לא, הוא יושב ממש טוב, והוא נוח גם, הוא סטרצ'י לג'ינס נמוך. אז עפתי עליו ברמות שלמות, ועשיתי תמונות, אני כנראה אמורה לעלות אותם לאינסטגרם. תעקבו אם אתם עדיין לא עוקבים, אלה תשמע מלא תמונות, ויש גם איילת שלם מפראג, אתם מוזמנים איך לראות. ומכנס אחרון, שזה גם ג'ינס מ-H&M, ש-H&M היה הפייבוריט שלי נראה לי בחופשה הזאת, קניתי מלא ב-H&M. את הג'ינס הזה, שזה ג'ינס שנראה מאוד רגיל, אבל הוא פשוט יושב פצצה. הוא פשוט, וואו, אחד הג'ינס, נראה לי הג'ינס יושב עליי יפה. הוא גם, הוא כזה מתרחב טיפה גם, רוב הג'ינסים שלקחתי עם כאלה, הוא פשוט כל כך כזה איכותי, הוא כאילו באמת יפה ברמות, יש לו כזה כמה כפתורים פה, והוא גם עומד, הוא כאילו לא גבוה מאוד והוא לא נמוך. הוא פשוט בייסיק והוא מתאים להכל, וכל הג'ינסים שיש לי לא יושבים עליי טוב, כאילו אף אחד, תמיד יש איזה בעיה איתם, והוא יושב פרפקט. האמת שקצת לכלכתי אותו משוקולד שנזל בקיורטוש, ואני מקווה שלא יראו את זה. הוא עלה 850 קרונות, שזה קצת יקר, שזה קצת יותר יקר, 116 שקל, 115 שקל, לא יודעת. אוקיי, עוברים לדברים הבאים, שזה בעצם סוואטשרטים. עשיתי כבר כאילו קנייה גם לחורף, כי לא היה לי שום סיבה שלא, בגלל המחירים. אז אמרתי, יאללה, בוא ניקח. אז אני מרוצה ברמות מכולם. אז הג'קט הראשון מ-H&M, זה הג'קט הזה, סוואטשרט, הודי, איך שלא קוראים לזה. תראו איזה יפה, זה תמיד הג'קטים שאני מסתכלת עליהם בארץ ואז אני אומרת כזה וואי, זה בדוק עולה איזה 170 שקל וזה באמת עולה 170 שקל ויכולתי להרשות לעצמי את זה שם, נחשו למה? כי זה זול, תראו איזה מהמם הוא, הייתי רוצה שהוא יהיה קצת יותר ארוך אבל הוא כן מהמם, שמתי אותו אתמול בלילה בפראג. הוא כאילו לא מאוד מחמם אבל הוא מבט צמר כזה, הוא קצת מתאים לי לציפורניים אפילו, תראו. והוא מהמם, כתוב פה הרווארד, והוא פשוט הצבעים שלו, הכל בו מושלם, הוא כל כך יפה, אני באמת, אני פשוט מאוהבת בו. 60 שקל? 70 שקל? פשוט מחיר בדיחה. סוואטשרט הבא, גם מ-H&M, יש פה המון סוואטשרט מ-H&M, מכינה אתכם. זה הסוואטשרט הזה, הוא חום רגיל, זה לא סוואטשרט, זה הודי. לא יודעת, פשוט גדול, הוא גם, הוא מאוד מחמם, זה מזכיר את אלה שיש באורבניקה בארץ, שהאמת שהם במחירים באמת טובים, והיה לי מהם שנה שעברה, פשוט החלכתי אותו. הוא עלה איזה 400-300 קרונות נראה לי, 400 קרונות. 40-50 שקל. וקניתי עוד אחד כזה בצבע ירוק כזה, האמת שאני בדרך כלל לא שמה צבעים כאלה, אבל ממש אהבתי את הצבע, הוא אפילו קצת יותר מחמם משום מה. הנה, פה כתוב את המחיר. 300 קרונות, אתם רואים את זה? רגע. 300 קרונות, 299 קרונות. 300 קרונות זה פחות מ-40 שקל, אז הסוואטשרט המטורף הזה, ולקחתי אותם במידה מדיום, כן, הם מחממים ומושלמים וזה בייסיק וזה טוב לבית ספר וטוב ומתאים לכל דבר. ועוד סוואטשרט מ-H&M מפתיע ברמות, שזה בעצם סוואטשרט כזה, שממש אהבתי אותו, האמת שהוא נראה פחות טוב ככה, הוא נראה יותר יפה על הגוף, הוא בצבע בז' כזה, ופשוט הייתי ממש צריכה צבע בהיר כזה. והוא היה קצת יותר יקר האמת, הוא עלה 500 קרונות, זה גם לא יקר, תחלקו את זה ב7.5, 60 שקל כזה. ועם כובע גם, והוא פשוט גם, הוא מתאים להמון דברים, והוא פשוט באמת נראה טוב על הגוף. זה לא סוואטשרט עכשיו, זה כזה גולף. אז זה בעצם הגולף הזה, זאת, גולף אחד. זה מפריימרק, זה גולף כזה לבן פשוט, והלוואי והייתם יכולים להרגיש את הבד. נראה לי אפשר לראות, אבל זה כאילו בד כל כך עדין. לא מאוד מחמם, זה לא מאוד פרוותי, זה די דק, צריך לשים מעל עוד סוואטשרט נגיד בחורף. הכי יפה, ורציתי כזה מלא זמן. אני לא יודעת כמה הוא עלה לי, לא בעצם אני כן יודעת. 210 קרונות. 25 שקלים כזה. דבר הבא, מפתיע, מסטרדיווריוס. רגע, אני רוצה להפוך את זה שנייה, חכו. האמת שמסטרדיווריוס קצת השתגעתי, לקחתי דברים שאני בדרך כלל לא שמה ולא הייתי שמה, כי זה היה בסייל, וזה ישב יפה. לא סתם לקחתי את זה. אז זאת החולצה הזאת, שפשוט הזכירה לי את אמה צ'מברליין, אז אמרתי שהיא ממש יפה, והיא כזה יושבת ממש צמוד, יש לה בד כזה
כאילו מחוספס אבל גמיש גם. הייתה לי במקום 450 קרונות, 200 קרונות שזה 26 שקל. היא פשוט ממש יפה, לא יודעת, נתנה לי וייב טוב. זה אחד, ומסטרדיברוס לקחתי, אמרתי לכם, השתגעתי בצבעים, אני לא רגילה לקחת צבעים כאלה. לקחתי גם את הגולף הזה, שזה מבד ממש עדין ונעים, שזה גם די מחמם. זה מין כזה גולף סוודר, והידיים שלו מתרחבות, וזה גם היה בסייל, זה עלה 119 קרונות. אימא, זה פשוט בדיחה. זה 15 שקל. ודבר אחרון, אם אנחנו כבר בסטרדיברוס, אני אראה לכם, זה לא קשור, אבל זה סמלה. שאני כנראה עומדת ללבוש לערב חג, שגם היא הפוכה. השמלה שהיא מושלם, האמת שככה היא לא נראית כל כך טוב, אבל היא יושבת צמוד רצח על הגוף בקטע מהמם, וכאילו הבת שלה הוא שריג. וגם, אני לא לובשת צבעים כאלה בדרך כלל, אבל היא באמת הייתה כל כך יפה, אבל על הגוף היא בכלל פצצתית ונראית אש. וסוודר אחרון זה הסוודר הזה, שזה גם סוודר הודי, לא יודעת איך לקרוא לו. הוא ענק והוא מחמם והוא כבד, מזל ששמתי אותו עליי לטיסה, וזה הייתה החלטה הכי טובה בעולם, כי הוא היה כל כך מחמם ונעים. זה במידה אקסטרה לארג' וזה מפריימרק, והוא פשוט, באמת, הכל בו מושלם. אני חושבת שהטרנד של הפסים חוזר חורף, מהמם ברמות, הוא מחמם, גם לו יש צווארון כזה, ואני כל כך הולכת לחרוש עליו בחורף, הוא כל כך נעים, כל כך מחמם, והוא מושלם, אימאלה, אימאלה. עכשיו משהו לא קשור, קנינו גם חולצה יצחקת לכביסה, פשוט הוצאתי במיוחד בשבילכם, היא נורא מסריחה, אבל רציתי להראות לכם, אז עכשיו אני אעיף אותה לכביסה. חולצה של I Love Prague, קנינו מאיזה חנות, אני ואילת, אני אומרת קנינו כי אילת קנתה בשחור, הצטלמנו איתם לאינסטגרם אם לא ראיתם. אז הצטלמנו איתם כי עשינו כאילו בדיחה שאנחנו תיירות, ככה בביתנו תיירות מתלהבות, אבל כאילו אנחנו תיירות מתלהבות עם מודעות. כי הרי יש את אלה שבאים וכזה I Love Prague או I Love TLV, שזה מצחיק שהם שמים את החולצות האלה מהחנות של התיירים, אז כאילו עשינו את זה בדיחה, למרות שאנחנו באמת כאלה. נראה לי לפני שממשיכים בבגדים, אני קצת אשלב לכם דברים שהם לא בגדים, כי יש עוד בגדים, ובא לי שיהיה קצת מעניין. זה כל מיני שטויות. אז קניתי את זה מפליינג טייגר, זו קופסה כזאת של סנאק אטאק, זה פשוט כזה חמוד לבית ספר, יכולה לשים פה איזה פירות, משהו. את הבקבוק הזה קניתי מפריימרק, ראיתי אותו בקופה ואמרתי שאני חייבת, כי הוא ורוד. והייתי צריכה בקבוק הזה, שיהיה לי לבית ספר. והוא עלה, נראה לי 10 שקלים, כאילו בקרונות אני לא יודעת, נראה לי 120 קרונות אולי. הוא מהמם! עושה לי מוטיבציה ללכת לבית ספר. סתם פרנק! זה. אני לא ממש יודעת למה קניתי את זה. אני חושבת שאני אביא את זה מתנה למישהו. אני קניתי כל כך הרבה דברים, בתור כאילו, אחר כך בבית אני אכלת למי מתנות. זה, שזה ממש ממש חמוד, כזה עם דובי אכפת לי. איך אומרים? דוב אכפת לי, אמרתי רגע דוב אכפת לי. זה כאילו הדבר ששמם מקרר, ואז זה כזה מרכך את העיניים, מוריד כאב ראש, לא יודעת מה זה עושה. הבא קניתי לנועה אחותי, שאני יודעת שהיא רצתה, זה מפליינג טייגר שניהם. זה קערת קוקוס, אפשר לעשות בסמודי בולס או יוגורט כזה, וגם כפית. שהאמת שאת הכפית לא קניתי ביחד עם זה, קניתי אותה בשביל עצמי בנפרד, אבל אמרתי שאני אחבר לה כי זה יפה ביחד. דבר הבא זה המשקפי שמש האלה, שגם העליתי גם פוסט באינסטגרם. הן יפות רצח, וקניתי אותן פשוט בחנות רנדומלית של כאילו פשוט איזה מכולת, יש להם פשוט הכל במכולת, הכל. אהבתי את הפרחים בצדדים. לא, האמת שחיפשתי כאלה. אז זה הבול, והן עלו לי 250 קרונות, 30 שקל, אני מקווה שאתם כבר מתחילים לתרגל. זה משהו שהוא ממש לא שטות, אני ממש הייתי צריכה, זה חצובה. פשוט עברנו בחנות רנדומלית, זה היה אתמול. מה האחרון? זה היום. אתמול. וואי, אני השתבשתי לגמרי. זה בחנות, אני חושבת שזה יד שנייה, אבל אני לא בטוחה. בכל מקרה, יד שנייה, אני אקולוגית. הייתי צריכה לחצובה, לבלוגים, כי כזאת רציתי ליום הולדת, אבל הילד פשוט לא מזל לי, קנתה לי חצובה הרבה יותר רצינית שאתם עכשיו עומדים עליה. כזאת באמת הייתי צריכה לבלוגים, אז הייתה מושלמת, והיא עלתה לי 15 שקל, מפליינג טייגרס, כוס לאחותי, לרומי, שהיא פשוט ממש יפה, ואם לא קניתי אותה לעצמי, אז קניתי אותה לה, כי היא ממש יפה, ואהבתי את הרצח, היא טובה לבית ספר גם. דבר הבא, וואי, אני כל כך התלבטתי על זה, זה היה גם, זה היה כאילו אתמול בערב, היינו בקניון ליד השדה, ומצאנו שם פשוט חנות מהממת, אני לא יודעת איך קוראים לה, כן, סינסלי. אם אתם בפראג, תלכו לחנות הזאת, תקשיבו. היא פשוט, היא בסגנון פריימרק, אפילו טרזון מפריימרק, ויש שם כאילו דברים באמת יפים, היה שם אפילו קולקציה של סקס אדוקיישן, של חינוך מיני של בגדים. אני לא קניתי כי הגבלתי את עצמי, אבל קניתי כל מיני שטויות אחרות, אני אראה לכם, אבל קניתי את הארנק המושלם הזה, שזה כאילו שהוא לא נראה כמו סטרדיבריוס או ברשקה או משהו כזה, ארנק, והוא ורוד מבפנים. וכאילו יש לי ארנק שאני מאוד אוהבת של פולנברג כתום כזה, אבל נראה לי אני אחליף, כי זה גם עם זהב פה.
וממש אהבתי אותו, והתלבטתי שעה אם לקחת, ופשוט כשהגענו לקופה הייתי כזה, טוב טוב טוב, אני חייבת. אמרתי שאני אתחרט אם אני לא אקח אותו, אז לקחתי אותו, הוא גם היה האחרון, והוא היה בשבילי, הוא הגורל, והוא הכי עני בעולם. זה גם תואם לחולצה שלי, שהיא גם שם, ששמתי עכשיו. תראו איזה מאמתי, איזה גופייה. מה כתוב פה? Happy Happy people! כמה זמן לקח לי לקרוא את זה? שבילתה, נראה לי 60 קרונות. תחלקו ב7.5. 8 שקלים, נראה לי. אני פשוט לוקחת מה שאני רואה מפה, אז זה כאילו קצת מדבר. גופייה הזאת, שהיא מכנות שקוראים לה, ככה אני פשוט אראה לכם, כי אני לא יודעת לקרוא את זה ולא בא לי לצאת מטומטמת, רגע. ככה קוראים לה, היא בפלדיום, וזה פשוט גופיית פיג'אמה, ממש יפה, לא יודע אם נתנה לי בה, היא ממש טוב, היא ממש חמודה. וגם היא הייתה בסייל, אז אני חושבת שהיא לי 90 קרונות. דבר הבא, אני כבר אראה לכם כזה מתחבר לי. הנרות, הם לא מאותו מקום. הנר הראשון זה, שקניתי אותו מ-DM, שזה בעצם הסופר פארם שלהם, זה כמו סופר פארם כזה. אז אני ואלף ממש חרשנו שם על מקום. זה פשוט נר בצורה הזאת, והוא היה בסייל. וואלה, נראה לי 35 קרונות, שזה כל כך זול. זה 4 שקלים לנר המושלם הזה שרציתי מלא זמן, הוא הכי פינטרסט. נר השני שגם רציתי מלא זמן, קניתי מפריימרק. תראו איזה מושלם. זה פשוט כזה גוף של אישה, וזה כזה יפה. הצבעים והעיצוב, וזה פשוט אומנות. נראה לי, תראו, 55 קרונות. 7 שקלים. אז בואו נשלב קצת עוד חולצות. אז מעכשיו הייתי בחנות יד שנייה, קוראים לה טקסטיל האוס. כל מי שבפראג תלכו לחנות הזאת. וואו, היה שם מציאות, מישהי באינסטגרם שלחה לי, תודה אם את רואה את זה, הצלת אותי, מציאות נדירות, וכל פריט שם עלה לי 40 קרונות, קניתי משהו גם את החצי ג'ינס שראיתי לכם. אז וואו, איזה חנות מושלמת, אני כל כך נהניתי להיות בה, לא היה לנו הרבה זמן, אבל מושלם, אז אני אראה לכם עכשיו את הדברים שקניתי משם. אז הדבר הראשון זה הטופ הזה, שזה סטריפלס, עם כזה, הוא הכי וינטג' מהמם, אימאלה, הוא כל כך יפה, אני מחכה, למרות שאני לא כל כך הולכת למסיבות, אבל הוא הכי וייב מסיבה. זה הזכיר לי את היורשים, לא היורשים, וואי, אני כשאני באמת שוכחת, את הסרט הזה עם מישהי עם הסר סגול של דיסני. אני, האמת שזה נראה כמו שמלה, אבל זה פשוט גופייה ממש ארוכה, אולי זה כן שמלה, אני לא יודעת. והיא כל כך יפה, אימא לי מושלמת. לחפיסה. הגופייה הזאת, שגופיית החרה כזאת, פשוט בצבע כחול. יכול להיות גם לפיג'אמה, גם לא ממש חמודה, לא ראיתי סיבה לא לקחת אותה, היא מהממת. ושתי גופיות אחרונות שקניתי שם, זה גופייה הזאתי, שהיא פשוט ורודה בייבי כזאת, צבע עדין. אהבתי אותה מאחורה, אני לא יודעת ממש מה זה, אבל זה היה יפה. ויש לה גם איקס בגב, אז את זה הכי אהבתי. ופשוט הצבע שלה מהמם, והיא באמת עדינה כזאת מאוד. הטופ האחרון שהוא מושלם, אני לא כל כך יודעת לאן אני אשים אותו, אבל הוא כל כך יפה. הטופ הזה, שהוא כל כך יפה, הוא מושלם, הוא כזה סטרפלס, ויש כזה גם קאפים בפנים, אז כאילו לא נראה לי שצריך משהו. וזה כזה ככה, וזה גם, זה הכי כזה שנות ה-2000, והוא כל כך יפה, אימא. אהבתי ואני רוצה רצח מהחנות הזאת, אז שוב תודה למי ששלחה לי. דבר הבא, יש לנו קשים, שהם גם מחנות ממש מגניבה שאני אומרת, מצאנו באיזה קניון. וואי, אני לא זוכרת איך קוראים לקניון הזה, זה מתחם קניות. יש שם לאווינג האט. אולי אם מישהו בפראג תחפשו לאווינג האט בופה, זה הקניון שם. אז יש שם חנות שקוראים לה... אין לי מושג, אבל קניתי משם עוד דברים, אז אולי יהיה כתוב שם. אבל קניתי קשים מזכוכית, שרציתי לקנות מלא זמן כבר, וזה היה כל כך זול שם. זה היה לה איזה 60 קרונות לדעתי. קניתי את המשקפיים האלה, שהן כל כך חמודות. האמת שלא הייתי קונה אותן, הן לא היו במבצע, אבל הן ממש יפות, הן גם פנטרה. אתם רואים, יש מנומר, זה פנטרה. והן עלו 29 קרונות במבצע. זה כל כך זול! אני אמשיך להגיד כמה שזה זול כל הסרטון, כאילו, זה ההתלהבות היחידה שלי. אז הן ממש חמודות. פריימר, קניתי תחתונים, כי תמיד טוב, מה חסר? דבר הבא, הכי לא קשור, אבל אני משלבת פה, כמו שאמרתי לכם, זה כוס של הרדרו קפה. הרדרו קפה זה מסעדת המבורגרים כזאת, אכלנו בה, היה פצצה. ובגלל שהזמנו קוקטייל, אז מי שמזמין קוקטייל מקבל כוס מתנה, את הכוס של הקוקטייל, כאילו. אז קיבלתי את הכוס הזאת, הילד חיים שלי נתנה לי אותה, כאילו הזמנו שתינו קוקטייל ואני קיבלתי את הכוס, אז תודה ילושי, אני אכין לך קפה שתבואי לפה. היא ענקית, כאילו תראו את הראש שלי, היא ענקית. טוב, הדבר הבא, קניתי כרטיס זיכרון
ש64 ג'יגה, כי בארץ זה הרבה יותר יקר, אז החלטתי שאני אקנה שם. מניו יורקר, גם חנות שגיליתי, כאילו אנשים שמכירים את אירופה, אז יהיו מכירים את ניו יורקר. אז זה חנות ממש כאילו זולה ברמות, עזבו פרק זולה, היא זולה ברמות. אני מזכיר את המכנס הזה, שאני חושב שעולה ב-20 שקל. אני ואלת קונים תואם, הוא מפרחים, הוא מזכיר כאילו, איך קוראים לזה? הוא מזכיר את הברנד עם אלוויל, אבל לא באמת, אבל כאילו זה הסטייל. אז אהבנו ממש. חוץ מזה קניתי גם לאחיות שלי שתי גופיות, שהן גופיות שכאילו מי שראה, אז לבשתי אותן מלא בבלוגים של פראג, אז קניתי לכל אחת לבנה כזאת, שאני פשוט התאהבתי בגופיות האלה, הן הכי יפות בעולם, אני באמת. ולי קניתי, אני כבר אראה לכם, קניתי את הגופיות משם, גם אותה גזרה פשוט בצבעים אחרים, אחת כזאתי שהיא יפה ברמות, עם פסים, מושלמת, ואחת בצבע תכלת, ויש לי גם אחת לבנה כמו שאמרתי לכם, אז אחת גם בצבע תכלת בעיר כזה, וואי, פשוט מושלם ברמות. קניתי גם נעליים של פנטרה, אני באמת כאלה תואם, זה נעלי בית, כפפי בית כאלה, מושלמות, עפתי עליהן רצח, והן היו גם בסייל, הן עלו 100 קרונות, שזה 13 שקל. דבר הבא, זה הכוס הזאת של סטארבקס. רציתי מלא זמן לקנות כוס סטארבקס יפה ומיוחדת, ובאמת שהיא יפה ומיוחדת, היא גם לא הייתה מאוד יקרה. היא עלתה 290 קרונות, שזה 30 שקל כזה, קצת יותר. אז יש פה קצת מים מפראג. המים של פראג. The next thing, אני אראה לכם עוד מתנה שקניתי, אני רוצה להביא את זה לאימוש. אז קניתי לאימוש את הפיג'מה הזאת מפריימארק, שכל כך אהבתי אותה, והיא כזאת אימא שלי, של פו הדוב, וכתוב מי טיים, וממש אהבתי אותה. אוקיי, דבר הבא, זה אחד הדברים שאני הכי מתרגשת, זה חולצה של סטרנג'ר פינקס, תימאו! אימא לי מושלמת, היא כאילו היא לא באמת כזאת יפה, אבל היא מושלמת. מושלמת, יש פה את אילבן ומקס, והילד, רואים את הילד? הילד על חולצה. וזה מניו יורקר, האמת שגם ל-H&M יש קולקטים Stranger Things, אבל בגלל שזה H&M זה אוטומטית יותר יקר. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם קצת איפור שקניתי, כי גם קנינו מלא איפור ב-DM שם, כי ממש זול. תכננתי לקנות בספורה, ואז נכנסתי, כי לא ידעתי מה המחירים של ספורה, ויצאתי. מוצרים פה. דבר ראשון, קניתי מנפח שפתיים של אסנס. אני לא אומרת מחירים, כי זה הכל כאילו גג 15 שקל מוצר, אז באמת, אני לא זוכרת. תוחם כזה, עוד תוחם, זה מאסנס, זה מפריימרק רציתי לנסות, לא פתחתי עדיין. קונסילר שהיה לי אותו כבר, אז קניתי שם כי זה קצת יותר זול. עוד אייליינר שנגמר לי של אסנס, שאני ממש אוהבת אותו, אני עכשיו איתו אגב. עיפרון מישי, בחיים שלי ניסיתי את החברה הזאת. מסקרה שקופה שגם נגמרה לי. קניתי פלטה של רבולושן, שוואי, היא כזאת יפה. אני ממש אוהבת הפלטות של מקאפ רבולושן, זו גם חברה טבעונית. וקניתי גם שפתון כזה מאסנס, שהוא כזה, יש לו לב, תראו. יש לו לב, וזה כאילו בסגנון לובלו. פור, זה שפתון שאני גם אביא לאחת החברות שלי כנראה, אני לא בדיוק יודעת, כנראה יהיה חלק מהמתנה. ועוד פלטה מפריימרק, שאותה היא תהיה לי. שפשוט פלטה מהממת, ממש עשיתי את הצבעים, אני לא יודעת כמה איפור של פריימרק טוב, אבל אמרתי יאללה ננסה מה אכפת, זה כאילו ברי. בפריימרק קניתי גם מיני בושם שיהיה לי לבית ספר, בושם קטן כזה, ושתי פצצות אמבטיה, אחת כזאת, ואחת כזאת, שהיא גלקסים נצנצים בצבע סגול. ועכשיו נמשיך לעוד כמה גופיות. אז יש לנו את הגופייה הזאת, אני קצת אזדרז, אבל אני חושבת שאני מדברת מלא. גופייה מהממת מניו יורקר בצבע בז' כזאת, ממש חמודה. שהיא עלתה נראה לי 100 קרונות. טישרט מ-H&M, שאני כנראה אדפיסה להסמל בית ספר. קניתי גם את זה מפריימרק, וואי, לבשתי אותה כבר והיא פשוט מושלמת. היא כזאת עם תחרה ואני מתה על הבד הזה, שהוא סטרצ'י כזה, זה כאילו בת ספורט קצת. זה קניתי גם אתמול ביום האחרון. גופייה מניו יורקר, בצבע חום בייסי כזה, פשוט ספגטי רגילה. קניתי מניו יורקר, אהבתי את ניו יורקר, לגופיות בייסי כזה, שזה גם פיג'מה וגם לא, אבל פשוט הבד ממש עדין. 60 קרונות, שזה כל כך זול! וקניתי בגד גוף מפריימרק, בצבע שחור, שאין לי בגדי גוף האמת. הוא מאמן, לבשתי אותו כבר. הדבר הבא, קניתי מפריימרק, קניתי לאחותי מתנה ליום הולדת, כי היום יש להם הולדת, אז קניתי לה כבר בפריימרק. תיק ממש חמוד כזה של מיקי מאוס. קניתי עציץ נופל, זה קצת מוזר ורנדומלי. אז ככה הוא, רואים איזה יפה. אפשר לתלות אותו איפשהו. צריך לסדר לו קצת את הרסטות. קניתי גם קלמר, זה מהחנות שאמרתי לכם, על סינסיי. גם ארנק קלמר קטן, כי אני
אשים בו רק עטים כנראה, אז זה יהיה הקלמר החדש שלי לבית ספר. מפריימר קניתי מלא מסטיקים של אובה בובה, כי זה היה זול ברמות. זה היה 40 קרונות, וזה היה כזה בקופות, אז פשוט אמרתי יאללה ניקח. קניתי גם עוד מסטיקים, זה קניתי בין הימים הראשונים, זה לא כאילו היה ביחד. זה מסטיק מנטה אבל, זה מפלנק טייגר, זה גם היה ממש זול. יש פה עוד משהו, זה הפתעה לחברות שלי, זה לא ממש חינוכי. לאחיות שלי קניתי שוקולד, האמת שראיתי שוקולד טבעונים בימים הראשונים, באחד הימים הראשונים, ולא קניתי כי הייתי כזה נחזור, ולא חזרנו לחנות ההיא, אז בשדה קניתי להם את זה, שזה שוקולד טבעוני שמצאתי, אהבתי אותו את האריזה, וזה גם שוקולד מריר עם פירות יער. אם אנחנו פה בשוקולדים, אז קניתי גם שתי חבילות של שוקולד של פראג, מאיזה חנות של תיירים. מפלנק טארגרס קניתי גם סוכריות שלב, כי זה היה ממש יפה, ואהבתי את זה. קניתי לי שני חטיפי חלבון שלא ידעתי שהיו טבעונים ורציתי לנסות על חטיפי חלבון מחול, למרות שהסתכלתי על הערכים והם לא כאלה חלבונים, אבל הם היו נראים טעימים דווקא. זה הדברים האחרונים בעול הזה, אומייגאד, אני לא מאמינה שהגענו לרגע הזה. קניתי את התיק הזה מפלנק טייגר שיש אותו גם בארץ, כתוב קופי מאנסטר, זה גם או שזה יהיה מתנה או שזה יהיה התיק שלי לבית ספר. עכשיו אני חושבת שזה... נראה לי זה יהיה התיק שלי לבית ספר. אבא שלי קניתי סוודר גם, שזה ממש מתאים לאבא שלי, אז לקחתי לו את הסוודר הזה מפריימרק. הדבר האחרון שאני אהבתי ברמות, וזה כאילו משהו יותר גדול בעול, טום טום טום, קניתי קונברס, האמת שיש לי קונברס לבנות, כל מי שיודע, אבל הן שונות מאוד, תסתכלו איזה יפות הן. יש פה לבבות. בהתחלה לא ידעתי מה אני חושבת על זה, ואז מדדתי ודווקא הרגשתי שהן יפות, זה גם מפלטפורמה, והן היו בסייל, ופה כתוב לאמי, וזה כזה חמוד. מה שאהבתי זה שעשו לי עבודה. בערך כאילו, הייתה ורודה 1,300 קרונות, שזה נשמע המון, אבל זה 170 שקל. ואם עליה, אני לא יודעת שהגענו לרגע הזה, אבל זהו, זה כל מה שקניתי. אני מקווה שלא שכחתי משהו בעריכה, כאילו משהו פתאום. אני מקווה שנהנתם, כמובן, אם אהבתם, אל תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ, ותגיבו לי למטה מה הכי הייתם רוצים מהעול הזה. זהו, מקווה שנהנתם, ואני אוהבת אתכם הכי בעולם, ואם עדיין לא ראיתם את הוולוגים של פראג אתם מוזמנים, ואם עדיין לא עקבתם אחרי אינסטגרם והטיק טוק שלי, אז אני ממש ממליצה לכם, אני מעלה שם תוכן על בסיס יומיומי, ואני מאחלת לכם שיהיה לכם יום מדהים, ושלא תפסיקו לחייך. Anyways, love you so much.